שלום, שלום. המשנה הראשונה במסכת סוכה פותחת עם הלכות השייכות לסכך ולסוכה, בעצם מביאה שלוש הלכות. הלכה ראשונה, פסול גובה, למעלה מרחב פסולה. הלכה שנייה, גובה מינימלית, 10 טפחים. וסליחה, 4 הלכות, צריכים 3 דפנות. והלכה רביעית של צילתה מרובה מחמתה. הגמרא בהמשך פותחת עם שאלה. למה סוכה למעלה מחף אמה פסולה? מה תהיה הבעיה? עשיתי סוכה יפה, גדולה, חזקה. למה חף אמה פוסלת? אז בזה יש מחלוקת משולשת בין המוראים. לא ברור. לפי רבה, הבעיה היא שאין מגע עיני בין האדם לבין הסכך. כתוב בתורה, למען ידעו דעותיכם כי בסוכות תושב. והקדוש ברוך הוא רצה שנדע, נפנים, נפרסם את הנס. כדי לפרסם את הנס, אדם צריך לראות את הסכך. אם הסכך ממוקמת יותר מחף אמה, אדם לא יראה אותה. יפה, זאת שיטת רבה. שיטת רבה, אני מדלג, כדי להגיע לשיטה שלנו היום, שנדבר עליה. שיטת רבה עם א' בסוף היא, כשאדם בונה את המבנה, את הבניין, יותר מחף אמה, אז הבניין הופך להיות יותר קבוע, יותר חזק, יותר בית. ובסוכה, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, צא מהבית שלך ושב בדירת ארעי, לא בדירת קבע. דירת ארעי הוא לא בניין גדול וגבוה. מי שבונה בניין חף אמה, אין מנוס מלהגדיר את אותו בניין כדירת קבע. הגישה השלישית, הגמרא מביאה אותה כגישה שנייה, אבל נתייחס לזה בהמשך, שיטת רבי זירא. אותו רבי זירא שכל כך רצה לעלות ארצה, התחמק מרבו רבי יהודה, שאסר עליו לעלות מבבל. אותו רבי זירא שטען, אוויר את הארץ ישראל מחכים, אז הוא בא מאיזו שיטה חכמה. טוען רבי זירא, שאם הסכך הוא גבוה מדי, אז הוא כבר לא נותן צל לאדם שיושב בתוך הסוכה. מי שבונה סכך בגובה של חף אמה, 20 אמה, אז בעצם הדפנות מספקות את הצל. ולא הסכך, כמובן, תלוי בזווית השמש, בחצות היום, כששמש ממוקם ממש על הסוכה, גם הסכך נותן צל, אבל לא כל היום. מי שבונה סוכה עם דפנות כל כך גבוהות, אז אין צל מהסכך, וכמובן, מה זה סוכה בלי סכך? כותב רש"י כבר ברש"י האחרון על המשנה, על שם הסכך קרויה סוכה, בלי סכך אין סוכה, בלי צל אין סכך. מי שמקם את הסכך למעלה מחף, הוא לא נחשב סכך. זאת הבסיס. הלכה במשנה, למעלה מחף פסולה. 3 גישות למה פסולה? גישת רבה, גישת רבה, אין ראייה ויזואלית. שיטת רבה, שזה בניין קבע, ושיטת רבי זירא, שאין צל מהסכך, כי הדפנות גוזלות את הכוח הזה, את התפקיד הזה של נתינת סכך. יפה. בדף ב', עמוד ב', הגמרא מביאה שיטת רבי הונא. רבי הונא לא גילה לנו למה הוא פוסל למעלה מחף, הוא לא סיפר. הוא רק התנה, הוא נתן תנאי, שכל הפסול למעלה מחף, לפי החכמים, שימו לב רבי יהודה מכשיר, אבל חכמים שפוסלים למעלה מחף, זה רק בסוכה מצומצמת, קטנה, זין טפחים על זין טפחים שטח, יותר מזין טפחים על זין, אבל מי שבונה סוכה מרווחת, גדולה, רחבה, כמו הסוכות שלנו, הוא יכול לבנות למעלה מחף ולמקם את הסכך למעלה מחף, גם לפי החכמים. גם לפי החכמים שבמשנתנו פוסלים סוכה למעלה מחף, מדובר לפי רבי הונא, לפי רבי הונא, בסוכה מצמצמת, קטנה, אבל סוכה מרווחת, אין בעיה. בואו נראה את דברי רבי הונא בגמרא. זה בגמרא בדף ב' עמוד ב', בערך 10-12 שורות אחרי תחילת העמוד. השורה מתחילה עם המילה באינה, סוף השורה, כמן עזלה, הדאמר רב הונא, אמר רב, מחלוקת בשאין בה אלא דלת אמות על דלת אמות. מדובר בסוכה קטנה, שם נחלקו חכמים ורבי יהודה. חכמים פסלו למעלה מחף, רבי יהודה הכשיר למעלה מחף. אבל ממשיך רב הונא, יש בה יותר מדלת אמות על דלת אמות, אפילו למעלה מ-20 אמה כשרה. מי שבאמת בונה סוכה יותר, שטח יותר מדלת לדלת אמות, יכול להרים להגביה את הסכך כמה שאפשר. זה כבר מחפש את זה. האם רב הונא סובר שהבעיה היא כמו רבה?
שאלת בעינה, אם הבעיה זה כמו רבא, דירת קבע, או שהבעיה היא כמו רבי זעיר. ואז התשובה היא פשוטה. אם הבעיה של סכך למעלה מחף במשנה, והסיבה שחכבים פוסלים זה אין כאן מגע עיני, אז מה אכפת לי, מה רוחב השטח? גם סוכה מרווחת, ככל שהסכך מתרוממת, אדם לא יראה. אז כנראה שרב הונא לא מאמץ את הסברה של רב. גם רבא. אם הבעיה זה דפנות כל כך גבוהות, וזה כבר קבע, אז מה אכפת לי? שטח הסוכה. אז הגמרא מסיקה שכנראה רב הונא לא גילה לנו, אבל מתוך דברי רב הונא, מתוך התנאי שהטיל רב הונא, מתוך הקולה של רב הונא, כי בעצם רב הונא מכיר. דברים שברגע שיש לי סוכה מרווחת, אפשר להגביה את הסכך, גם לפי החכמים הפוסלים במשנה. אז הגמרא ממשיכה, כמן עזלה, כמן כרבי זרע, דאמר משום צל. כל הבעיה בסכך למעלה מחב, שהסכך לא נותן את צל, כי הסכך כל כך גבוה, אבל ככל שאתה מרחיב את הסוכה ומרחיב את השטח, אז גם סכך למעלה ייתן צל, כי שטח הסוכה התרחב. דאמר משום צל, וכיוון, נמשיך בהגמרא, דרוויחה, שזה סוכה מרווחת, איקה צל סוכה. לסכם, יש משנה פוסלת לפי החכמים סוכה למעלה מחף, רבי יהודה מכשיר, יש שלוש שיטות למה, מגע עיני, רבה, קבע, רבה, רב זרע, אין צל, מהסכך, רק מהדפנות. אחר כך הגמרא מביאה את רב הונא, רב הונא מכיר, סוכה מרווחת, אפשר להרים את הסכך, הגמרא משייכת שיטת רב הונא לשיטת רבי זרע. באים התוספות, אשמח כל הגמרא, באים התוספות, ותוספות מעלים שאלה, תוספות דיבור מתחיל, יש בה יותר מ-400 בדף ב' עמוד ב', התוספות השלישית. תוספות שואלים, אם באמת מודדים את הצל, מה פתאום שברגע שאני עובר את הדל רמות, יש לי סוכה מרווחת, אז אני יכול להרים את הסכך כמה שאני רוצה? צריך להיות יחס, פרופורציה. אם יש לי סוכה של יותר מדלת על דלת, והסכך הוא חפמה, יהיה לי צל. אם אני רוצה להעלות את הסכך עוד 10 אמות, אז אני גם חייב להרחיב את השטח במידה פרופורציונלית. בואו נגיד שצריך להיות יחס, ratio. דלת על דלת אמות שטח, חפמה, גובה, סכך, יש צל. אם אני רוצה גובה 30 אמות סכך, אז אני חייב לעשות שטח של 6 על 6. אם אני רוצה גובה 40, חייב לעשות 8 על 8. רב הונא אמר שברגע שעברתי את השטח דלת על דלת, הכל קשה. מה פתאום? יש בעיה טכנית, יש בעיה במציאות. תרים את הסכך 100 אמות, גם יש לך שטח 5 על 5, לא יהיה לך צל. לפי רבי זרע, מקף, רב הונא, אני דורש צל. זאת שאלת התוספות בדיבור מתחיל יש בה. נתחיל עם התוספות ותימה, כי בהתחלה התוספות מסכמת. ותימה, שואה, בואו נקרא את כל התוספות כדי להכיל את התוספות, יש בה יותר מדי לנמות אפילו למעלה מ-20 קשירה. לבסוף, הוא מביא את המסקנת הגמרא מסיק, ורב הונא סבר, מראשו ורובו בשולחנו הדל הרמות, אם יש לי שטח, החל מזין טווחים או זין טווחים, שזה השטח המינימלית, עד דל הרמות, אז פסול עם הסכך למעלה מחף. אבל יותר מדל הרמות, כשרה. ברגע שעשיתי סוכה מרווחת, אז גם גובה הוא בסדר. ותאמה, שורה חמישית בתוספות, כאן השאלה, הדיון של התוספות מתחיל, וכי נכשיר ברחבה משהו יתר מדל הרמות אם הייתה גבוה מ-20 אמה אפילו טובה. בואו נגיד, עשיתי סוכה דלת פלוס טפח על דלת פלוס טפח, עברתי את הרף, עברתי את הגבול, יש לי סוכה מרווחת, יש לי סוכה דלת לדלת, נעשה סכך 200 אמות בתוך החלל. לא יהיה לי צל מהסכך, זה מגוחך, טוען את הסבות. הוודאי, אין כאן צל סוכה, ולפי רב הונא, מקף רב זרע, אני דורש צל שיבוא מהסכך. זאת שאלת התוספות. מדברי רב הונא משמע שברגע שהרחבתי את הסוכה מעל דלת אמות, על דלת אמות, אני יכול להגביה, להרים את הסכך כמה שאני רוצה. אבל מתמטיקה, מבחינת החשבון, זה לא יוצא. אז יש לתוספות שתי תשובות. בתשובה הראשונה, התוספות באמת מסכימים עם הקושיה. נכון, רב הונא אמר שאחרי שהרחבת דלת על דלת תוכל להרים את הסכך, הוא התכוון יחס לשמור על פרופורציות בדיוק כפי שאמרתי.
מי שיבנה דלת על דלת, סכך חף קשה. מי שרוצה סכך למד אמות, יצריך וו על וו. מי שרוצה סכך 40 אמות, חטא על חטא, וכן הלאה, וכן הלאה. ויש לומר, נמשיך בתוספות, דלילן, צריך הרוחב לפי הגובה, לפי חשבון דלת אמות ל-20. רב הונא אף פעם לא התכוון, כי סך הכל, רב הונא, כמורי בזרע, הקפיד על צל שיבוא מהסכך, ברגע שאני מרים, אני יכול להגיע למצב שאין צל, זה שהרחבתי יותר מדלת אמות, דלת אמות, לא יעזור לי. דלת אמות, דלת אמות מאפשר לי גובה חף. גובה למד ידרוש ממני הרחבה יותר. אבל בתשובה השנייה, התוספות אומרים חידוש. וכאן החידוש של התוספות, זה חידוש שישנה לי את כל הלימוד של מסכת סוכה. אינמי, לא. רב הונא הקפיד, רב הונא דייק. ברגע שהרחבתי את שטח הסוכה מעבר לדלת על דלת, אתה יכול לרים את הסכך חף אמה, למר אמות, 40 אמות, 100 אמות, 200 אמות. לא יהיה לי צייל בכל הסוכה, זה מכוחך. הוא טוען, וכמובן המציאות היא קצת קשה, אבל לא נקפיד על המציאות. כשלומדים תוספות, לא מתווכחים על המציאות. כשפוסקים, אם המציאות לא נכונה, אז אני לא יכול לפסוק נגד מציאות שהיא לא נכונה. אבל אני רוצה לדעת מה חשבו התוספות, לפי המציאות שהן הניחו. תוספות מניחים שאם יש סוכה של דלת על דלת, אז גם בגובה 50, גם בגובה 60, יהיה לי טיפת צל בסוכה מהסכך. והטיפת צל מספיקה. זה החידוש. תוספות מחדשים, בנקרא את זה בפנים, קצת נדבר. תוספות טוענים שאני לא צריך שהסכך ייתן לי צל בכל הסוכה. אני רק דורש שהסכך ייתן לי טיפת צל. בואו נקרא את התוספות. אינמי, טוענים את התוספות, כמלהו לרבנן. ואפילו בגובה 1,000. וואו, גובה 1,000, אני לא יודע אם המציאות היא ככה, מבחינת הלוגיקה. אם מניחים שהמציאות היא ככה, מה החידוש? אפילו בגובה 1,000, אי אפשר שלא יהיה כאן צל, סכך, פורטה, אם הייתה רחבה יותר מדלת אמות. ביטוי הזה, מילים אלו, צל, סכך, פורטה. אני לא דורש, לפי הגישה הראשונה של התוספות, אני דורש צל שממלא את כל הסוכה, ואז צריך לשמוע על הפרופורציות. חף אמה, דלת לדלת, עוד יותר גובה, עוד יותר רוחב, כדי להגיע לצל שיבוא מהסכך שממלא את כל הסוכה. והגישה השנייה בתוספות, וזה החידוש, ברגע שיש לי סוכה יותר מדלת אמות לדלת אמות, גם אם אני מרים את הסכך גבוה, הוא ייתן קצת צל. ומה התוצאה מכך? תוצאה מהתוספות הזאת, כל כך חשובה. יש לי שאלה בסיסית במסכת סוכה. כשאני דורש צל מהסכך, אני דורש שהסכך ייתן צל מלא, בוא נגיד כי אני מסתכל על הסכך כסוג של גג, כמו בבית, גג נותן הגנה מלאה, וגם הסכך צריך לתת צל, גישה ראשונה בתוספות, ואז גם אם אתה רוצה להרים את הסכך, אתה צריך להרחיב את השטח באיזון, או אני אומר לו, אני רק דורש סכך שנותן קצת צל, כי בעצם הסכך הוא לא גג, הוא פלטה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותי לשים על דפנות מחומר מסוים, לשבת תחתיו, כמובן, פלטה שלא נותן צל, אין מספיק כמות סכך, אין מספיק קנים, אבל אני לא דורש שהוא ימלא את החלל של הסוכה עם צל, אני רק דורש שהסכך ייתן טיפת צל. אז מהתוספות החמודה הזאת, הכל כך חשובה, יש השלכות לאורך המסכת. מה זה סכך? דבר שנותן צל לסוכה, דבר שנותן צל פורטה לסוכה. בואו נסכם מהר מה שראינו. יש פסול במשנה, סוכה למעלה מחף. יש הרבה גישות למה לפסול. אבל רב זרע דאג שבגובה אין מספיק צל. הגמרא חשבה שגם רב הונא יסכים, כי רב הונא מתיר. סוכה למעלה מחף ככל שהשטח מתרחב. על זה שואלים את התוספות, יפה. אתה יכול להרחיב את השטח כדי שיהיה צל בגובה חף. אבל מה הגבול? גובה מם, גובה 100, גובה 200, גובה 1,000. אז לפי הגישה הראשונה בתוספות, אין הכי מחמיק. זה חף עמות גובה לפי דלת על דלת שטח. אתה רוצה להרים, אתה חייב גם להרחיב כדי שיהיה צל מלא. הגישה השנייה בתוספות, כמלהו חכמים, בואו נקרא את התוספות פעם אחרונה, כמלהו לרבנן. ואפילו בגובה 1,000, אי אפשר שלא יהיה כאן
צל, סכך, פורטה, ולפי התוספות יש ויכוח בין שני התירוצים מה אתה דורש, צל או צל.